אם אנחנו רוצים להשפיע על החיים של אחרים, אנחנו חייבים לדעת להדביק את המסרים החשובים למוח שלהם. וזה צריך להיות דבוק חזק. לא כמו הפתקיות הצהובות האלה. משהו דביק, חזק, סופר גלו מנטלי, שיכנס למוח, שיכנס לוורידים, שיזכרו את המסר שלכם לתמיד. אז מה שדיברנו היום, זה למצוא את הניצוץ שלכם, את המישן שלכם, לעשות את זה כמו שצריך. 1, 2, 3! הרבה אנשים שואלים אותי לאורך השנים, איך אפשר לעשות וואו בכל פעם מחדש? והחלטתי להרים את הכפפה, לשתף בשיטה ובהרבה מאוד רעיונות בספר החדש שלי, וואו. אני מביא לטובת הספר ניסיון אדיר של מאות רגעי וואו שביצעתי במשך כמעט 30 שנה, גם בארץ וגם בפני משתתפים מ-45 מדינות. אפרופו וואו, יש לי תחושה שמה זה תאהבו את החידוש בספר. הזדמנות שלכם להיות חלק ממנו, ולשתף רעיונות שלכם, סיפורי וואו, דוגמאות וואו שלכם בספר. הציפייה שלי לשלב עשרות דוגמאות של התומכים בספר, שיתורגם גם לאנגלית, אולי גם לשפות אחרות, כי וואו עובד בכל מקום ובכל שפה. מלהיב אותי לכתוב את הספר, כי זה הספר הראשון מסוגו בעולם, שהוא ממוקד בצורה טוטלית, רק בדבר אחד, ברגע החשוב ביותר, כשמציגים רעיון, מעבירים מסר, מלמדים, מרצים, או אפילו מוכרים, הרגע שמרגש אנשים, וגורם להם להחליט, לבצע פעולה, או לשנות דבר משמעותי בחיים שלהם. הוא סוג של רגע קסום, שגורם לכל מי ששומע אתכם, להתמגנט, להתרגש ולזכור את המסר לטווח ארוך. ואני מאמין שאנשים רגילים יכולים להעביר מסרים בצורה בלתי רגילה, ובלתי נשכחת, אם רק נותנים להם את הכלים הנכונים. וזו המשימה שלי, לעזור לכמה שיותר אנשים בארץ ובעולם, לתת ערך רב לאחרים, להשמיע את הקול שלהם, את הידע ואת הסיפור שלהם בעולם, ולהשאיר חותם. פגשתי בקריירה שלי אנשים מכל העולם שהוואו שינה את החיים שלהם. רגע אחד של וואו שהוכיח להם את הכוחות ואת הפוטנציאל האמיתי שטמון בהם. דקה אחת שגרמה להם להאמין בעצמם, וכרגע יש להם כזאת התלהבות שאי אפשר אפילו לעצור אותם. אני כותב את הספר כדי שכל אחד יוכל לקחת ממנו תובנות לחיים בכלל. והחלום שלי שתשתמשו בספר לא רק בקריירה ובעבודה. שם התועלות והתוצאות ברורות. אני מזמין אתכם ליישם את הרעיונות בבית, בשיחות עם החברים, בשיחות עם הילדים, בשיחות עם כל בני המשפחה. בספר אני משתף רעיונות וואו בעוצמה שונה. אתם תוכלו להחליט במה להשתמש ומתי להשתמש. אנשים זוכרים רק אחוז זעיר וקטן ממה ששמעו, וכל אחד זוכר משהו אחר. והוואו מאפשר לכם לגרום להם לזכור בדיוק את מה שאתם רוצים. אני מאמין שלוואו יש אפקט מדבק, וככל שאנחנו עושים יותר וואו, זה מוביל גם אחרים להעז ולעשות מעבר למצופה מהם. ובאותה הזדמנות גם אנחנו גדלים, צומחים ומתפתחים. מבחינה זו, הוואו מסמל את היכולת שלנו לחיות בגדול, לבצע בגדול ולממש את עצמנו בוואו ענק. החיים הם כאן ועכשיו, נכון? כמו שאני תמיד אומר בהרצאות באנגלית, It's wow or never. הוואו בהעברת מסרים הוא מטאפורה לוואו בחיים. ראיתי לא מעט אנשים, כולל אנשים שקרובים אליי מאוד, שהוואו שינה את החיים שלהם לטובה. ההסכמה שלנו להיות בלתי רגילים, יוצאי דופן, בלתי נשכחים, ולו לרגע אחד בכל פעם מחדש, משנה אותנו מהיסוד ופותחת דלתות חדשות לעוד הרבה רגעי וואו והרבה מאוד הצלחות בחיים. אני מאמין שהספר וואו הוא נקודת פתיחה לקהילה שתעשה וואו חיובי אחד לשני. וכל אחד ידרבן את השני להיות טוב יותר, בולט יותר ולהוציא מעצמנו את המקסימום ולממש את הפוטנציאל שלנו עד הסוף. אנא, הפיצו את בשורת הוואו לחברים שלכם לאחר שהצטרפתם, ושתפו את הוידאו כדי שכולנו נעשה וואו ביחד. תודה על התמיכה שלכם, ולהתראות בספר, באתר ובסמינרים.